בואו נדבר על דימוי עצמי. אני במסע לגוף בריא, נשמה בריאה, אני עושה ספורט, אוכל בריא, חי בריא. אבל ויש כאן חתיכת אבל. חוץ מהקטע של הבריאות, שעודף משקל ולעשן וכל זה, זה ממש לא בריא. יש כאן קטע גם של דימוי עצמי. רוב החיים הייתי בן אדם שמן, לא אהבתי את איך שאני נראה. עדיין נאבק בקטע הזה, של המראה. ככל שאני מצלם את עצמי יותר, בעיקר עכשיו באימונים ולאינסטגרם, אני מתמודד עם השאלה אם אני אוהב את איך שאני נראה. אם אני אוהב את עצמי. ובהרבה מובנים קשה לי איך שאני נראה, תמיד היה לי. אבל כשהתחלתי לצלם את עצמי לאחרונה, זה נהיה יותר קשה. פעם הייתי מצטלם המון, גם בלי חולצה והכל, אבל ואפילו יותר פרובוקטיבי. אבל זה היה בדווקא, זה היה במרד, זה היה בקטע של לעשות הדווקא, לעשות הנה, על הפרינציפ, אני שמן ואני גאה בזה. אבל לא באמת הייתי גאה בזה. זה היה בשביל להראות לעולם. אבל עכשיו כשאני באימונים ואני רואה שלפעמים החולצה עולה, כשאני עושה איזה תרגיל שמרים יד וכאלה והבטן מציצה החוצה, זה ממקום אחר. אני יותר פגיע. זה לא בכוונה. ובהרבה הזדמנויות לא העליתי סרטונים, או הוצאתי את זה מעריכה, או חתכתי תמונות, כי התביישתי. לא רציתי שתראו, ואני לא רציתי לראות. ולמרות שהעליתי איזה פוסט לגבי שאימונים לא נראים טוב ולא מסתמים טוב, עדיין לא עשיתי את זה. זאת הסיבה האמיתית אפילו שהזמנתי חליפת קארטה, כי איתה זה לא היה קורה, ומשם הפוסט על האכזבה שהחליפה לא עלתה עליי. אבל לאט לאט אני בעצם לומד להבין משהו, שלא משנה מה יהיה המשקל שלי, ואיזה גוף יהיה לי בסוף התהליך. אם אני לא אלמד לאהוב את עצמי בדרך, אני לא חייב לקבל את עצמי עכשיו כתוצר סופי, איך שאני נראה עכשיו זה לא איך שאני אראה בסוף התהליך. ואני יכול לשאוף לאיזה גוף שאני רוצה בסוף, אבל באופן מציאותי כמובן, אבל אני חייב ללמוד לקבל את עצמי עכשיו ולחיות עם עצמי גם עכשיו בשלום ולאהוב את עצמי. וזה מה שבריא, כי אם אני לא אוהב את עצמי עכשיו, אני לא אלמד לאהוב את עצמי בסוף התהליך. אז החלטתי, אני מעלה את הסרטונים עם הבטן ועם הכל, גם כשזה לא קל לי, ואני גם בסרטון הזה אני אסביר איך הספורט, בייחוד בשבילי, איך הקארטה וחלקים מאוד מסוימים בתרגול שלו, תורמים לי לקבל את ההחלטה הזאת ו... להיות טיפה יותר שנים עם עצמי ועם התהליך שלי ועם הטעויות שלי והפגמים שלי ואיך לאהוב את החוסר השלמות שלי. אז אני אקח שנייה ואני אסביר על מושג בקארטה כדי שתבינו מאיפה אני בא. זה נקרא קאטה. הפירוש מהמילה היפנית בעצם זה צורה או דפוס של פעולות. ביפן יש קאטה לכל דבר, לאיך נועלים נעליים, לסידור בית, לכניסה למקום, לכל דבר. בהקשר של קארטה, קאטה זה בעצם סדרת תרגילים שמדמה פעולת לחימה. זה סדרה של ביטות, אגרופים, מטלות, כל מיני שעושים באוויר. וזה יכול להיות מהצד לראות כמו איזה ריקוד אומנותי או דברים כאלה. גם זה עושים את זה גם בספורט אולימפי ותחרויות וכל מיני. יש הרבה סוגי קאטות ברמות שונות בקארטה. ברמות הנמוכות מה שאני עושה כרגע מהצד זה נראה די טיפשי, ברמות הגבוהות זה נראה משהו הרבה יותר מטורף ויפה ואומנותי. מה שיפה מאוד בקאטה ומאתגר מאוד בקאטה, שגם הקאטה הפשוטה ביותר דורשת המון טכניקה, המון ריכוז, המון מאמץ פיזי ומנטלי, וגם
שנראית הכי פשוטה בעולם, היא דורשת המון תיקונים ומיומנות, וכל דבר הכי פשוט מאיך אתה עומד, איך אתה נותן אגרוף, תנועה, הנשימה שלך, הכל, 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 חייבים להיות מאוד מדויקים, ותמיד יש מה לתקן, גם אם אתה עושה את אותה קאטה 50 שנה, תמיד יהיה מקום לתקן וללמוד ולהשתפר. עכשיו, איפה זה נכנס לגבי גם הדימוי העצמי ובכלל התהליך שאני עובר עם עצמי? אין דבר כזה ללמוד קאטה ולהשתפר בקאטה בלי לקבל ביקורת ולבקר את עצמך. אבל לא ביקורת מהסוג של אתה לא בסדר, אתה גרוע, אתה אפס. מסוג הביקורת הבונות הטובות של תחזור לתרגיל, תתקן ככה, תתקן את העמידה, תתקן את האגרוף, תיתן יותר עוצמה, פחות עוצמה, אתה ממהר, תעת וכאלה. ועם הזמן אתה נותן לעצמך את אותה ביקורת גם כשאתה מתאמן לבן. ולא ממקום של שיפוט הרסני, אלא ממקום של קבלה והכלה של הביקורות. אז אני משתדל פעם ביום לעשות בין חצי שעה לשעה קאטה. ומכאן הביקורת הזאת, שנותנת לי גם להכיר הרבה יותר טוב את הגוף שלי, עוברת לדברים אחרים, אכלתי טיפה יותר מדי, פחות מדי, מאוחר מדי, לא בזמנים, כן בזמנים, עשיתי יותר מדי ספורט, מעט מדי ספורט. אני לא כועס על עצמי, אני מודע לעצמי ואני מתקן. אז גם לגבי הגוף שלי, אני עובר על סרטונים, עובר על תמונות, אני רואה את הבטן יוצאת וזה, אז אני מנסה לא לכעוס על עצמי. אני מנסה להגיד לעצמי, זה הגוף שלך. אתה לא צריך לשנוא אותו, אתה צריך לאהוב אותו. זה מה שאתה צריך לתקן. וזה בסדר. זה חלק ממך. זה ישתנה איך שהוא ייראה, אבל אם לא תאהב את עצמך עכשיו, לא תאהב את עצמך אף פעם. וזה הדבר הראשון. הדבר השני, יש לי עוד אמונה אישית שלי, זה אפילו לא מהכרתי. השלמות היא בחוסר השלמות. הפגמים שלנו הם מה שהופכים אותנו לייחודים. ולמי שלא עושה קארטה, למי שעושה סוגי ספורט אחרים, אפשר לקחת את זה לכל דבר וגם למחוץ לעולם הספורט. הספורט הכי פשוט של אנשים שבדרך כלל מתחילים לרזות הליכות. טכניקה של הליכה, יש כאלה שמעדיפים לדרוך קודם עם העקב האחורית, יש כאלה עם קריות הרגל הקדמיות. לעבוד על הטכניקה, עם מה דורכים קודם, איך הולכים ספורטיבית נכון, קצב הליכה, קצב נשימה, לתקן כל הזמן. זה גם צורה של מיינדפולנס, דברים כאלה. טכניקה, בקרה וביקורת, בצורה שהיא לא שיפוטית כלפי עצמנו, אלא באמת עניינית וטובה ושמזינה אותנו. התנהגויות מהסוג הזה, כשנעשות נכון, הן רק עוזרות לנו. אז אני מעלה את הסרטון הזה. וידאו שמבחינתי אני פגיע בו ומקווה שתקבלו אותו באהבה. אז מקווה שתעשו לייק, תעקבו אחרי אינסטגרם שלי ואני אראה עוד סרטוני יוטיוב אם תעלו, אם תאהבו, ונתראה.